שלום לכולם, שמי אמיר שבט. בדרך כלל אני מרצה על דברים הרבה יותר משמחים, אבל אנחנו לא בזמנים משמחים, אז אני מבקש סליחה על האנרגיה הנמוכה. אני לא ישנתי בערך בשבועיים האחרונים. זו הרצאה שעשיתי כבר פעמיים ב-JCC פה, ב-Jewish Community Center באוסטין. אני חי באוסטין. אני אספר קצת על עצמי ועל מה אני עושה, ואחרי זה נקפוץ להרצאה על איך עובד סושיאל. בכל, בכל שלב שהוא תאספו את השאלות שלכם, אנחנו הרבה מאוד אנשים. אני אעשה הרצאה קצרה, משהו כמו 20 דקות אני חושב, 20 דקות חצי שעה, ואז אני אפתח את זה לשאלות. זאת אומרת, תוכלו לשאול שאלות, אז את כל השאלות בבקשה לשמור לאחרי הרצאה קצרה. זהו, אז בואו נתחיל. אני אעשה share. אחת. אתם רואים את המסך שלי? רואים. מצוין. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז שוב פעם שלום לכולם, שמי אמיר שבט. היום אנחנו נדבר על איך לנסות ולהילחם או לנצח במאבק על סושיאל. מאבק ההסברה הוא מאבק מאוד מאוד חשוב, ואנחנו נמצאים בתקופה שמאבק ההסברה של ישראל הוא קריטי. אני אתן לכם כמה דוגמאות על איך לקדם תוכן חיובי, איך להוריד תוכן שלילי, ואיך לייצר תוכן משל עצמכם. אז בואו נתחיל. אז שמי אמיר שבט, אני היום משקיע בקרן הון סיכון שלי שנקראת Dark Mode Ventures. אנחנו משקיעים בסטארט-אפים, הרבה מאוד סטארט-אפים ישראלים, אבל לא רק, בתחומים טכנולוגיים. זה הטוויטר הנדל שלי. אם אתם רוצים להתחבר אליי בטוויטר אני מאוד אשמח. אני גם בפלטפורמות אחרות אפשר לחפש אותי, אני מאוד סושיאל. התחלתי את הקריירה שלי במייקרוסופט, עבדתי במייקרוסופט ישראל, שם לא עשיתי שום דבר שהוא יותר מדי סושיאל, אבל אחרי זה עברתי לגוגל, ובגוגל הקמתי את קמפוס תל אביב. בעצם יצרתי את הנושא של התוכנית של הסטארט-אפים של גוגל בישראל. הקמתי את קמפוס תל אביב יחד עם פרופסור יוסי מתיאס ואייל מילר, ואז עברתי לארצות הברית לפני 10 שנים להקים עוד תוכניות סטארט-אפים בכל העולם. ואז הצטרפתי לחברה שהסושיאל אנגל שלה היה Enterprise Social. הצטרפתי לסלאק ממש בהתחלה, בערך שבועיים לפני שהם השיקו את הפלטפורמת מפתחים שלהם, ועזבתי שהיה 250,000 משתמשים על הפלטפורמת מפתחים. ואז עברתי לסושיאל אחר לגמרי, עברתי לטוויץ'. טוויץ' זה סטרימינג פלטפורם, זה בעצם מקום שבו ילדים יכולים לעלות ולשדר את המשחק שלהם, והם יוצרים בעצם מין קהילת סושיאל סביבם. ולמדתי הרבה מאוד על טוקסיסיטי, ולמדתי הרבה מאוד על איך, על מודריישן, איך מונעים ואיך פלטפורמות מתמודדות עם רעל ופוסטים בעייתיים. זהו, ואז יצרתי סטארט-אפ בשם רישאפל, שנקנה על ידי טוויטר לפני 3 שנים. אז הייתי בטוויטר, ג'ק דורסי גייס אותי לטוויטר, ואילון העיף אותי וחצי מהחברה, בעיקר בגלל שהוא לא רצה שיהיה יותר פיקוח על טוויטר, וסגר את ה-API של טוויטר. אז זהו, אז היום אני חי באוסטין. במקביל לזה כתבתי גם 2 ספרים, אחד על Conversational Interfaces והשני על APIs. עזבתי טוויטר לפני חצי שנה, וגם עזבתי טוויטר הפלטפורמה, ואז לפני משהו כמו שבוע
החלטתי שאני חוזר, החלטתי שחשוב להצטרף למאבק, החלטתי שזה קריטי לעזור לישראל, ואם אני לא יכול לעזור לישראל, הייתי לוטרניק בעברי, ואני לא יכול לעזור לישראל בקרב, כי אני כבר כנראה קצת יותר מדי מבוגר, אני יכול לעזור לישראל במאבק על הסושיאל, המאבק בקהילות, המאבק בהסברה. והצטרפתי, זה היה הפוסט הראשון שעשיתי שהגעתי לטוויטר חזרה. אז על מה נדבר היום? מה יהיה המצגת היום? היום נדבר על איך עובד האלגוריתם של טוויטר וגם אלגוריתם של פייסבוק, אבל זה ברמה מאוד מאוד גבוהה, לא ניכנס לאספקטים טכניים, נסביר איך האלגוריתם עובד, זה מאוד מאוד חשוב להבין איך הוא עובד, כי זה יסביר לכם איך לעבוד עליו, לא לעבוד עליו, איך לעבוד איתו, כדי לגרום לו לעשות את מה שאנחנו רוצים. אחרי זה נדבר על איך להוריד פוסטים נגטיביים, ונדבר על איך לעשות העצמה של פוסטים חיוביים, איך ניצור תוכן משלנו שהוא יהיה אפקטיבי. מאוד מאוד חשוב לבדוק fact checking, אנחנו ראינו השבוע הרבה מאוד פוסטים שפרסמו דברים לא נכונים, לדוגמה הארץ פרסמו שישראל הפציצה את הבית חולים השבוע, אז נדבר קצת על fact checking, ובסוף נדבר על קצת על mental health, כי גם זה חשוב, וחשוב לשמור על השפיות בתקופה הזאת. אוקיי, אז עכשיו בואו נדבר על איך עובד האלגוריתם של סושיאל. עכשיו, כל סושיאל פלטפורם, אם זה טיק טוק, אם זה פייסבוק, אם זה טוויטר או אינסטגרם, יש בו שינויים שונים ומסתכל על האלגוריתם בצורה שונה, אבל בהכללה, ההכללה היא מאוד מאוד דומה בין כולם. והרעיון הוא שיש לך בינה מלאכותית, שהמטרה שלה היא לייצר כמה שיותר engagement, לגרום ליוזרים שמשתמשים בפלטפורמה להישאר יותר, ולהתנהג ולעשות אינטראקציה יותר עם תוכן בתוך הפלטפורמה, כדי שהם יישארו שם למטרות כסף. זאת אומרת, בן אדם שנשאר על טוויטר או על פייסבוק יותר זמן ועושה אינטראקציה יותר חזקה עם הפלטפורמה, יותר סיכוי שהוא יראה יותר פרסומות, ילחץ על יותר פרסומות וייצר יותר כסף לפלטפורמה. גם הסיכוי שיהיה לו ככל שהוא יעשה אינטראקציה יותר עם תוכן, יש יותר סיכוי שהוא יביא יוזרים אחרים, שהוא יביא משתמשים אחרים לתוך הפלטפורמה. אז המטרה של האלגוריתם הוא להשאיר אתכם בפלטפורמה ולגרום לכם להישאר ולהתנהג ולעשות אינטראקציה עם הפלטפורמה כמה שיותר. אוקיי? זה המטרה. איך עושים את זה? כל פוסט שאתם עושים הוא בעצם ניסוי. האלגוריתם לא יודע מה נכון או מה לא נכון. אתם עושים פוסט, והאלגוריתם עכשיו צריך לנחש האם הפוסט שלכם יגרום ליוזרים להישאר, או יגרום להם לעזוב. האם זה יגרום להם לעשות אינטראקציה, או שזה יגרום להם לצאת ולעשות לוגאוט ולא לחזור. ובעצם כל פוסט שלכם הוא ניסוי שהאלגוריתם עושה, כדי לבדוק האם התוכן שאתם עושים מועיל לפלטפורמה, או מזיק לפלטפורמה. איך הוא עושה את הניסוי הזה? בוא נגיד שאתם עשיתם פוסט, ישראל מנצחת בגדול, אוקיי? עם דגל ישראל, זה הפוסט שלכם. עכשיו, האלגוריתם לא יודע אם זה חומר טוב או לא טוב, הוא כנראה יודע שאת הטופיק שאתם מדברים על ישראל, כנראה יודע אין פה שום מילה שהיא נגד חוקי הפלטפורמה, הוא כנראה יודע שהדגל הוא לא פורנוגרפיה, ושהדגל הוא לא דברים שאסורים בפלטפורמה, אבל הוא אומר עכשיו יש לי את התוכן הזה, מה אני אעשה? אני אעשה ניסוי. בוא נגיד שיש לכם 1,000 עוקבים, הוא ייקח 10 מהם, פלוס כמה אנשים שהם לא עוקבים שלכם, וייתן להם את התוכן הזה שלכם. יריץ את התוכן הזה שלכם מול, בוא נגיד 150 איש בסך הכל. עכשיו הוא יבדוק מה האנשים האלה עושים. האם הם עושים לייק? האם הם עושים ריטוויט? האם הם עושים קומנט? האם הם עוזבים, נוטשים?
האם הם סוגרים את הבראוזר והולכים למשהו אחר? האם הם עושים לזה share למישהו בחוץ? האלגוריתם בודק את האם הם רואים את זה כמה פעמים, למשל בטיק טוק, כמה פעמים ראית את הסרט. האלגוריתם מסתכל על כל ההתנהגויות האנושיות האלה, ומחליט האם זה תוכן טוב. בוא נגיד שהוא החליט שזה תוכן טוב, הוא מגדיל את הניסוי. הוא אומר, עד עכשיו עשיתי ל-150 איש, עכשיו בוא נגדיל את זה ל-1500 איש. ומציף את התוכן הזה מחדש ל-1500 איש. שוב פעם, עושה את הניסוי, בדרך כלל שעה, שעתיים, אחרי זה, וכך הלאה וכך הלאה. וכך הלאה אתם יכולים גם להגיע לווירליות. ככה עובדת וירליות. בסופו של דבר האלגוריתם מחליט שהתוכן שלכם מעניין ואינגייג' לכמעט unlimited people, והוא פשוט מציף את זה לכמה שיותר אנשים. כי זה תוכן שמשאיר אנשים על הפלטפורמה וגורם להם להסכים או לא להסכים. דרך אגב, תוכן טוב ותוכן רע לא מעניין את האלגוריתם. לא מעניין את האלגוריתם אם אנשים לא הסכימו ולכן עשו טה-טה-טה-טה, או שאנשים כן הסכימו ועשו טה-טה-טה-טה. כל מה שהוא רוצה לראות זה האם אנשים יישארו בפלטפורמה ויהיו יותר engaged. זה כל מה שהוא מחפש. כמובן יש כל מיני אינדיקטורים, אני מפשט פה בצורה מאוד קיצונית, יש משהו כמו 1500 אינדיקטורים שהאלגוריתם מחפש. למשל אחד מהדברים שחשובים לדעת זה הוא רוצה לראות האם מי שעשה פוסט עונה לקומנטים, או לפחות עושה להם לייק. זאת אומרת אחד מהדברים שאתם צריכים לעשות אחרי שעשיתם פוסט ואנשים עונים לכם זה לעשות איתם אינטראקציה כדי שלחזק את התקשורת. זאת אומרת, אבל ככה עובד ויראליות. סבבה. תזכרו, אם יש לכם שאלות, לשמור אותם לעוד משהו כמו 20 דקות. אוקיי, אז עכשיו הבנו איך האלגוריתם עובד, וככה מגיעים לוויראליות מלאה, איך אפשר להגיע לוויראליות מלאה. בואו נדבר קצת על איך בעצם אם נתקלתם בתוכן שלילי. ואני רוצה לפני שאנחנו מתחילים לדבר על זה לעשות תרגיל איתכם, ואולי גם קצת יעזור לכם בתרגיל להתמודד עם החיים בכלל, והרעיון הוא לעשות נשימה עמוקה. אני רוצה שעכשיו בוא ניקח את הנשימה, נחשוב גם על האנשים שאנחנו אוהבים וגם האנשים שנפגעו בכל הדבר הזה, אבל בעיקר ננקה את הראש שלנו מניסיון של כעס או זעם או שנאה. אז נעשה את זה נשימה עמוקה דרך האף. אני מקווה שאם תעשו את זה כמה פעמים תרגישו הרבה יותר נקיים בראש שלכם. וזה מה שאני רוצה שתעשו לפני שאתם נתקלים בנגטיב קומנט. כי הרבה פעמים דבר ראשון שאנחנו רואים, החל מהנהר עד לים נשחרר את פלסטין, או כל מיני דברים כאלה, או רוצחי ילדים. דבר ראשון שאנחנו רוצים זה לענות ולצעוק ולהגיד בואו תשחררו את החטופים שלנו. וזה לא הדבר הנכון לעשות. זה לא הדבר הנכון לעשות, כי אם תזכרו את האלגוריתם, הוא רוצה לראות האם אנשים יגיבו ואם אנשים יחזקו. הוא לא אכפת לו אם אתה מסכים או לא מסכים. הוא רוצה לראות מה הטוויטים, מה הפוסטים שגורמים ליותר אינגייג'מנט. אם אתם רואים תוכן שלא קיבל הרבה לייקים והוא לא ויראלי בפיד שלכם, תתעלמו ממנו. תמשיכו הלאה. לא משנה כמה הוא עוקצני, כמה הוא מלא שנאה, אם הוא עובר על חוקי הפלטפורמה, תעשו לו ריפורט. ונדבר על זה יותר מאוחר. אבל אל תענו, אל תעשו ריטוויט. אם אתם צריכים לעשות סקרין שוט, ואז לעשות פוסט, אבל אל תעשו ריטוויט, ואל תחזקו תוכן שלילי, שעדיין לא הפך להיות ויראלי. עכשיו, נתקלתם בתוכן שלילי, שכבר התחיל להפוך להיות ויראלי. זאת אומרת, אתם רואים אותו, יש לו המון אינגייג'מנט, הוא הופך להיות הנושא החם של היום. מה עושים? קודם כל, לעשות ריפורט. אם תסתכלו על אנשים בטוויטר, הם פשוט מפרסמים שהם הצליחו לעשות, זה עדיין עובד לעשות ריפורטים. אז לעשות ריפורטים במסה, יש אתר שנקרא Digital Dome, שאפשר לדווח שמה על פוסטים שעוברים על חוקי הפלטפורמה, ואז הם עושים ריפורט במסות.
ככל שעושים יותר ריפורט במסות, ככה הריפורט הזה מקבל עדיפות על מיליוני הריפורטים שקורים ביום. תחשבו שבעצם בצד השני בטוויטר יש חדר או חדר וירטואלי של אנשים שמסתכלים על הריפורטים שלכם. ככל שיש יותר מסות של אנשים שמדווחים על איזשהו פוסט או על איזשהו אקאונט, זה עולה להם למעלה לקיו, זה עולה למעלה בתור ומקבל תיעדוף. אז כמה שיותר חשוב לעשות ריפורט במסה. ואז תסתכלו על תגובות לפוסט הזה שאתם לא אוהבים, תחפשו תגובות שאתם מסכימים איתם. ותעשו להם לייק, ותעשו להם קומנט חיובי. כי זה בעצם, תחשבו על זה כתוכן שעוזר לפלטפורמה לתעדף את הקומנט הזה. בכל מיני מקומות כמו בפייסבוק, הרבה פעמים יש, כאילו הם לוקחים את הקומנט עם הכי הרבה לייקים ומעלים אותו למעלה. ואז זה עוזר לחזק את הקומנט שאתם רוצים לעשות. והדבר האחרון זה שאם אתם רוצים לענות, תענו בצורה שהיא thoughtful. תענו בצורה שגורמת לאנשים אחרים לעשות לייק לתוכן שלכם. תענו בצורה שעוזרת להסברה שלכם. לא בשנאה ולא בכעס. שנאה וכעס יגרום לזה שמישהו ידווח עליכם. ואם יש שם שנאה וכעס, אף אחד לא אכפת לו מהצד הזה, בחדר הזה שבודק האם תוכן הוא עובר על חוקי הפלטפורמה או לא עובר על חוקי הפלטפורמה, לא אכפת להם בכלל איזה צד אתם נמצאים. הם מסתכלים על התוכן, והם מסתכלים על חוקי הפלטפורמה, והם רואים אם עברתם עליהם. והם יורידו אתכם, גם אם אמרתם משהו שהוא מאוד מאוד עם קי לבבכם, ומאוד נכון, אם עברתם על חוקי הפלטפורמה, יעיפו אתכם. אוקיי. דוגמה לדברים שצריך לעשות להם ריפורט. תסתכלו על מילים כמו ג'נוסייד. בכל פלטפורמה יש חוקים. זה נקרא Terms of Service. אתם יכולים ללכת ולקרוא את ה-Terms of Service או את ה-EULA, זה נקרא User Agreement, שמסביר מה מותר ומה אסור בכל פלטפורמה. אם אתם רוצים, אתם יכולים לקרוא או מישהו יכול לסכם את חוקי הפלטפורמה ולהגיד מה הדברים שמותר ומה הדברים שאסור. כשאתם מדווחים חשוב שיהיה קונטקסט של הדברים, של למה הבן אדם הזה עבר על חוקי הפלטפורמה, כדי לתת את החימוש לאנשי המודרציה, לאנשים שמנטרים את תכנים בפלטפורמות, כדי שיורידו את התוכן שלכם. איך עושים ריפורט? אני מניח שכולכם יודעים, אבל אם לא, בדרך כלל לכל תוכן, לכל פוסט, יש 3 נקודות, מה שנקרא במקצועית ברגר מניו, 3 נקודות או 3 קווים קטנים באיזושהי פינה של התוכן. לחיצה על התוכן הזה, אחד האפשרויות יהיה report, שזה דיווח על זה שהפוסט עבר על חוקי הפלטפורמה, ואז הוא מעביר אתכם דרך תהליך שמסביר, נותן לכם להסביר למה הפוסט הזה הוא פוגעני. האם הוא עבר על חוקים של הטרדה, האם הוא עבר על חוקים של פורנוגרפיה, האם הוא עבר על חוקים של הסתה לגזענות או לפשע. תהיו מאוד מדויקים עם הריפורט שלכם, כי ככה התייחסו אליו. אנשים שם הם אנשים שהם מאוד טכניים. לקחתם פוסט של שנאה ושמתם פורנוגרפיה, הם פשוט לא התייחסו על זה, כי הם יגידו זה לא נופל לקריטריון הזה. אז תהיו מאוד מדויקים עם הריפורט שלכם, ותשתמשו בדיגיטל דום לחזק את הריפורט שלכם. אוקיי, אז עכשיו נתקלתם בפוסט שאתם רוצים לחזק. פוסטים, ככל שאתם מחזקים אותם, תזכרו, האלגוריתם יגרום לפוסטים האלה לקבל יותר ויותר תפוצה. אז חשוב שאתם רואים פוסט שאתם מסכימים איתו, ללכת ולחזק אותו. איך מחזקים? מחזקים בלייק, מחזקים בקומנט, מחזקים בכל דרך שהיא, עושים אינטראקציה עם הפוסט. בטיק טוק רואים את הוידאו כמה פעמים ועושים לו share ועושים לו לייק ועושים לו כמה שיותר אינטראקציות. בטוויטר עושים רישאר, עושים לייק, עושים קומנט. כל הדברים, עכשיו, איך זה עובד? ככל שהאינטראקציה שאתם עושים עם הפוסט יותר קשה, ככה זה יותר חשוב.
למה אני מתכוון יותר קשה? אני לא מתכוון קשה מבחינה כזאת, קשה מבחינת לא נעים. לעשות לייק זה נורא נעים, כולם אוהבים לעשות לייק. לעשות ריטוויט כבר יותר קשה. לעשות קומנט כבר קצת יותר קשה. לעשות ריטוויט עם קומנט זה ממש קשה. ככל שזה יותר קשה, האלגוריתם אומר, זה כנראה פוסט שגורם לאנשים ממש לעשות אינטראקציה, אפילו אם היא קשה לאנשים. אז ככל שהאינטראקציה שלכם היא יותר אמיתית, ויותר עם תוכן שאתם מייצרים, ככה האלגוריתם ייתן יותר תפוצה לתוכן הזה. אתן לכם דוגמה קונקרטית. אני מכיר את הפרודקט מנג'ר, את האיש המוצר של לינקדאין. בלינקדאין אם תעשו רישאר לפוסט בלי your thoughts, בלי איזשהו תוכן שלכם, רוב הסיכויים שזה לא יעזור בכלל. אבל אם תעשו רישאר לפוסט עם התוכן שלכם, זה יעזור מאוד. אז למשל משהו שאני עושה, אני מסתכל על כל הפוסטים שיש לי בלינקדאין, רואה את אלה שאני מסכים איתם, ואפילו כותב, לוקח את כל הפוסטים העצובים ועושה כאילו רישאר עם נשבר הלב או דברים כאלה. או אם אני רואה פוסטים שאני מסכים איתם, אני כותב כל מילה, או מסכים מאוד, או חשוב לקרוא. כל הדברים האלה מאוד עוזרים לאמפליפיקציה של תוכן חיובי. תעבדו בקבוצות, כי שוב פעם, ברגע שאנשים עושים את זה ביחד, תזכרו, האלגוריתם עושה את הניסוי במשך שעה-שעתיים. פוסט שמקבל 1,000,000 לייקים במשך שנה לא עוזר. פוסט שמקבל 10,000 לייקים במשך שעה מאוד מאוד עוזר. אז חשוב מאוד, הזמן הוא חשוב, ככה שלעבוד בקבוצות זה דבר חשוב. אוקיי, עכשיו אתם רואים שם באותה צורה, יש לכם פוסט שאתם אוהבים ומישהו שם קומנט שהוא נוראי, כאילו You Nazis, Free Palestine. מה לעשות? שוב פעם, נשימה עמוקה, לא לענות, report and block. report and block. לא לענות, אלא אם כן זה בדמכם, וגם אם אתם עונים, תענו בצורה שקולה. כי תזכרו, יכולים להעיף אתכם. אז כל דבר, כאילו אם אתם עונים, אם זה למשל יש איזשהו נגטיב קומנט ממישהו שהוא ידוען, או מישהו שהוא חבר שלכם ואתם לא מסכימים איתו, קחו נשימה, תענו בצורה שקולה. אוקיי, איך עושים, עכשיו הבנו איך מורידים קונטנט שאתם לא אוהבים, ואיך אתם מחזקים קונטנטים שאתם כן אוהבים, שתומך במצב שלנו. איך מייצרים קונטנט אפקטיבי? אז כדי לייצר קונטנט אפקטיבי, קודם כל צריך להבין מי הקהל יעד של הקונטנט האפקטיבי. נורא קל לנסות לדבר לקהל שבוי. מה זה אומר? אני אומר בישראל אנחנו ננצח. זה נחמד, זה פוסט שאולי מחזק את החברים שלי, אבל הוא לא תורם להסברה יותר מדי. קודם כל הוא בעברית, 2 אני עושה אותו, הוא תוכן מאוד גנרי, ו3 הוא לא מסביר שום דבר. אז דבר ראשון שאני עושה, שאני כותב תוכן, זה אני כותב לעצמי מי הקהל יעד. את הפוסט הראשון שהוצאתי, כתבתי לעצמי, stay at home mom in mid America, 35 to 55, Christian, that have affinity to Israel and has went through 9/11. אוקיי? אז בעצם הבנתי מי הקהל שלי. ועכשיו, עכשיו להתאים את התוכן מרמת השפה, ברמת ההתלהמות, ברמת המילים שאתם בוחרים, לקהל הזה. למשל לקהל הזה אני בחיים לא הייתי משתמש במילים גסות. למשל לקהל הזה לא הייתי מתחיל בדברים שהם יותר מדי יהודים ומוסלמים, לא מעניין אותם. לקהל הזה הייתי מנסה לשדר מסר חיובי ולא מסר שלילי. לקהל הזה הייתי מנסה לחבר את זה לאירועים שהם מכירים ולחיים שלהם.
אז מאוד מאוד חשוב להתאים, זה אחד מהדברים הכי חשובים, גם הגיל שלהם. למשל היה לנו דיון ב-JCC על שג'ן זי הרבה יותר מגיבים טוב לדברים מתלהמים, ומבוגרים יותר מגיבים טוב למידע ולרגש חיובי. אז חשוב להתאים את השיח שלכם. למשל לשתף תכנים שהם מ-reputable people, מאנשים ברי סמכה, זה משהו שהוא מאוד מאוד עוזר לקהל אמריקאי. לעולם לא לשבור את חוקי הפלטפורמה, זה מאוד חשוב. כל כך הרבה אנשים אני מכיר בתקופה האחרונה שבטעות או לא בטעות עברו על חוקי הפלטפורמה והם נעולים מחוץ לשיח הציבורי. אם אתם תעברו על חוקי הפלטפורמה כנראה שאתם תוכלו לעזור בדברים אחרים, לא בהסברה. תשתמשו בוויז'ואלס. מחקרים מראים חד משמעית שלשים תמונה עוזרת, או לשים תמונה, לשים כל מיני דברים או וידאו, עוזרים לאנגייג'מנט, גורמים לאנשים להישאר יותר עם התוכן שלכם. לא לשים זוועות. אנשים מסתכלים על זוועות ומאבדים קשב. אמריקאים מאוד מאוד קשה להם עם תמונות, שלנו פחות קשה. גם לנו קשה, אני רוצה להכיר בזה, אבל אנחנו כבר חיים, מהצבא אני חי עם דברים כאלה. לאמריקאים זה פשוט, הם לא, they will shut off, הם לא יקשיבו למסר, הם לא יסיימו, הם פשוט יגללו, או יותר גרוע יכולים לעשות לכם ריפורט. אם יש תמונות, תנסו לעשות blur לתמונות לפרצופים. להסתכל על התוכן שאתם משתפים ולראות שאתם לא משתפים אנשים שהם קיצונים או שהם יעברו על חוקי הפלטפורמה, כי זה הרבה פעמים קושר את הגורל שלהם עם הגורל שלכם. היו אנשים שעשו ריטוויט לכל מיני דברים מאוד מאוד קשים, ואחרי זה היו צריכים לחזור בזה, והאינטרנט זוכר תמונות שלכם עושים ריטוויט בכל פעם, ואנשים גוזרים ושומרים את זה כדי לראות שאתם תמכתם באנשים שהם החל מנאצים או קלה בקיצוניים מאוד. Keep it thoughtful, keep it positive, זה מאוד חשוב. מסרים חיוביים עובדים. דרך אגב, גם בהורות, מסרים, לא להגיד לילדים אל תלכלכו את הרצפה, להגיד להם לכו תנקו או לכו תסדרו את החדר שלכם. לעשות מסרים חיוביים עובדים מבני אדם. הרבה יותר טוב מאשר מסרים שליליים. במקום להגיד אל תעשו משהו, תגידו לאנשים מה כן לעשות, וזה בדרך כלל לגרום לזה שהם יעשו את מה שאתם אומרים ויפסיקו לעשות מה שאתם לא רוצים שהם יעשו. אז מאוד חשוב להשתמש בפוסטים חיוביים או בהסברה חיובית. זה לא אומר שאתם צריכים להגיד הכל טוב והכל בסדר, זה יכול להגיד, במקום להגיד אל תקשיבו לפלסטינאים, להגיד תקשיבו לסיפור של הילדים האלה, או תקשיבו לסיפור של מה שקרה כאן, במקום להגיד אל תקשיבו לכל הדברים האחרים. ויש פה גם עוד אתר שאפשר להיעזר בו, לייצר עוד תוכן. אוקיי, Breaking the Echo Chamber, זה בעצם אומר כולנו חיים בבועה, יש לנו בועה של חברים שלנו, וגם האלגוריתם אוהב להראות לנו דברים שאנחנו רוצים לראות, כי הוא רוצה שאנחנו נשאר. היה לי שיחה על זה פה עם מישהו באוסטין שאמר לי, כן, כבר ניצחנו את המלחמה בטוויטר, כי כל הפוסטים שהוא רואה הם פוסטים חיוביים לישראל. ואמרתי לו, כמה אנשים פלסטינאים יש לך שאתה עוקב אחריהם? והוא אמר, מה פתאום, אני במלחמה, אני עכשיו צריך לעקוב אחרי ישראלים. אז אמרתי לו, ברור שהפיד שלך, ברור שהתוכן שלך יהיה תוכן חיובי לישראל, כי זה הבועה שאתה נמצא בה. כל יום שאני מתעורר אני פותח 3 ערוצים. אני פותח את ynet, מבחינתי זה המד גראונד, אחרי זה אני פותח את ערוץ 14 לשמוע מה הצד אחד חושב, ואני פותח את אל-ג'זירה כדי לשמוע מה הצד השני חושב, ואני רואה את התמונה מ3 זוויות כל הזמן. אני לא אומר שאני מסכים עם אף אחד מהדברים האלה, אני רק אומר שזה עוזר לי לפתוח את הראש, להבין איך הצד השני חושב. להבין איך צדדים חושבים זה דבר מאוד מאוד חשוב להסברה, כי זה גם אומר, אני גם מבין מה ההסברה שהם אומרים ומה המסרים שהם משתמשים בהם.
אז זה מאוד חשוב לחשוב על זה. לנתח האם אתם עושים מסר שהוא רגשי, או אם אתם עושים מסר שהוא שכלי. אם אתם עושים מסר שהוא שכלי, תשתמשו בפקטס, תשתמשו במספרים. אם אתם עושים מסר שהוא רגשי, תשתמשו בתמונות, תשתמשו ביותר מילים שקשורות לרגש. מאוד מאוד חשוב, השיח שלנו צריך להיאמר לא על ידינו יותר מדי. אני כל פעם שאני רואה מישהו פלסטינאי מכל מדינה אחרת שאומר משהו חיובי על ישראל, אני מחזק אותו, אני עושה לו לייק וטוויט, כי אני חושב שהסיפור שמסופר על ידי, לא על ידינו, הוא מאוד מאוד חשוב ומאוד תורם לסיפור שלנו. דיברנו על reputable sources, לספר סיפור אמיתי, לספר סיפור רגשי, ולהיות very human. לא להשתמש במטאפורות שאתם לא מבינים. אני חושב שזה דוגמה, מסר נוראי, כי Israeli Live Matter, מי שעשה את זה לא מבין שהיה לנו Black Lives Matter בארצות הברית, והלבנים ניסו לגנוב את Black Lives Matter עם Everybody Lives Matter, והיה ריקושט מאוד מאוד גדול בארצות הברית נגד זה, כי זה היה מאוד מאוד racist להגיד, כי זו התקופה ש-Black Lives didn't really matter much, we needed to strengthen Black Lives Matter, ולא Everybody's Life Matter. אז אם אתה הולך ל-Israeli Life Matter, אתם עושים אותו דבר, אתם בעצם גונבים קמפיין של מישהו אחר, וזה משהו שהוא מאוד שלילי, ויכול להתאפס בצורה מאוד מאוד לא טובה. לא לשים תכנים שעוברים על חוקי הפלטפורמה, וגם אם הם לא עוברים על חוקי הפלטפורמה, אם תעשו תכנים יותר מדי שליליים, פשוט אנשים יקבלו עיוורון לתכנים שלכם. לא להשתמש יותר מדי בתכנים שהממשלה מוציאה. קודם כל הם תכנים מאוד מאוד יבשים ומשעממים. 2, אתם הופכים להיות נציגי הממשלה. תייצגו את עצמכם, תייצגו את הקול שלכם, אל תייצגו ממשלות. אתם לא עושים שיח, אף אחד לא עושה הסברה בזה שהוא הופך להיות נציג ממשלתי. הוא עושה הסברה בזה שהוא הופך להיות נציג אישי של עצמו ומספר את הסיפור כבן אדם. אוקיי, אז מה אם, אוקיי, יש לי תוכן ואני עושה תוכן, אבל אין לי הרבה followers בטיק טוק, אין לי הרבה followers באינסטגרם, או אין לי הרבה followers בטוויטר. תקשורת עם אנשים, קומנטים על אנשים שיש להם הרבה followers, גורם לזה שאנשים יעשו לכם follow. לייצר תוכן כל הזמן גורם לזה שיהיה לכם יותר followers. לדבר עם אנשים שיעשו לכם follow בקבוצות ושיחזקו ויעשו ריטוויט למה שאתם אומרים, ייצר לכם יותר followership. וקומיוניטי, הקהילה שלנו זה משהו מאוד מאוד חזק. אתם מייצרים תוכן שאתם חושבים שהוא חשוב, תנו לקהילה לעשות לכם הייפ, תנו לקהילה לחזק את התוכן שלכם. אוקיי, בואו לקראת סיום, fact checked, כל מה שאתם מוציאים, כל לינק שאתם משתפים, חשוב שתבדקו שאתם באמת משתפים מידע אמין ואמיתי. כל פגיעה באמון שלכם יוצרת לזה שהקול שלכם יישמע פחות. אם מישהו מדווח על התוכן שלכם, פלטפורמות פשוט ייתנו לכם slap on the wrist ויכולים פשוט לא להציף את התוכן שלכם. יש פלטפורמות שיש מה שנקרא shadow banning, שזה בעצם אתם מוצאים תוכן ולמרות שיש לכם הרבה מאוד followers, הפלטפורמה לא תעשה לכם distribution גדול של התוכן שלכם, לא תפיץ את התוכן שלכם בצורה רחבה. אז מי הסורס? למה? אולי שווה לחכות איזה חצי שעה כדי לראות שהעשן יתבהר. לדוגמה, עיתון הארץ השבוע עשה טוויט שאנחנו הפצצנו את הבית חולים בעזה. אז זה דוגמה לסורס הם לא עשו fact checking או לא חיכו מספיק, הם יותר רצו את הקליקים מאשר את בדיקת האמת, לצערי. תבדקו בגוגל האם התכנים, האם מי שאתם עושים לו share, האם הוא reputable, האם יש לו, תשתמשו בדברים שהם ידועים, אתה יודע, CNN ידוע, ממשלות, כאילו מנהיגים שאתם מכבדים,
UN and Amnesty, שאם הם מוציאים תכנים שתומכים בכם, תסתכלו על הסורסים, ותחכו קצת כדי לראות שדברים מתבהרים. זה כל מיני אקאונטס של אנשים שאני חושב שהם עושים עבודה טובה, אז שווה לכם גם לעשות להם follow, גם לראות איך הם עושים הסברה, לראות איך הם עונים, לראות למה הם עושים ריטוויט, ולהשתמש בהם כדוגמה. אנחנו כנראה נשתף את המצגת כדי שיהיה לכם גם יכולת להסתכל על זה אחר כך. אוקיי, סלייד אחרון של תוכן, mental health. מאוד מאוד חשוב, כולנו מתמודדים עם תכנים מאוד מאוד קשים. ויש קרבות, כל פעם שאני יוצא מטוויטר אני מרגיש שהנשמה שלי צריכה מקלחת, עם כל התכנים שיש שם. אז למשל, מחקרים מראים שאם אתם ב-45 דקות האחרונות לפני שאתם הולכים לישון לא נמצאים על הטלפון, השינה שלכם תהיה הרבה יותר בריאה. עכשיו אתם רואים, היו אנשים שאמרו אל תשתפו אותנו יותר עם תמונות שהן תמונות זוועה. תבינו מה הגבולות שלכם ותנסו לשמור על שפיות. לא להיכנס לוויכוחים אינסופיים. כמה מכם נכנסו לוויכוחים אינסופיים בתוך טוויטר או בתוך פייסבוק עם אנשים שלא מסכימים איתם. אין לזה שום ערך הסברתי. ומה שאני מצאתי בחיי זה שלריב עם אנשים שלא מסכימים איתך באינטרנט זה בזבוז זמן ופגיעה נפשית. אז פשוט לא לעשות את זה, ותנסו עם מסרים חיוביים ועם עזרה הדדית ועם קהילה לייצר גם קצת בריאות נפשית בתקופה הזאת. זהו, דבר אחרון זה תבקשו פידבק. אז אני הצגתי את זה ב-JCC, ב-Jewish Community Center לפני שבוע, וביקשתי מהאנשים שיתנו לי פידבק, ונתנו לי, למשל אמרו לי לא להשתמש במשפט האחרון, לא להשתמש במילה פלסטינאים, כי כשישראלי אומר משהו נגטיבי על פלסטינאים, יש פלסטינאים שבכל העולם יש פלסטינאים ישראלים, אז להשתמש במילה הרבה יותר מדויקת. כל הדברים האלה, אם תבקשו פידבק מחברים, אני תמיד מעביר כל מאמר שאני כותב דרך כמה חברים, כדי לראות לקבל משוב מהם. זהו, אז we're all in this together, אנחנו קהילה. זה עכשיו כמעט 11 בבוקר, וזו הפרזנטציה השנייה שלי היום. אז אני מקווה שנוכל כולנו לעזור אחד לשני. נראה לי שדיברתי טיפה יותר מדי, לא דיברתי 35 דקות? זה היה מעולה. ממש מעולה. אתה יכול להגיד מילה לקוורה, פלטפורמה של קוורה, אתה מכיר אותה? כן, קוורה זה פלטפורמה טובה מאוד, ה-searchability שלה מעולה. גוגל עושה אינדקסינג מאוד מאוד חזק לקוורה, לכן אם אתם עושים תכנים שאתם רוצים שישארו הרבה זמן, תכנים בטוויטר נעלמים אחרי יום, תכנים בפייסבוק יכולים להחזיק בערך שבוע, תכנים בקוורה נשארים הרבה מאוד זמן, כי גוגל שומרת אותם. זאת אומרת, אם ההסברה שלכם רוצה להתפקס בחיפוש, אז קוורה הוא כלי נפלא להסברה. קוורה זה פלטפורמה שנותנת questions and answers. אבל שוב פעם, אם אתם רוצים להתפקס בהסברה של היום, אז תלכו לפלטפורמות כמו טיק טוק, כמו טוויטר, כמו פייסבוק. פייסבוק זה קצת יותר echo chamber, אבל הוא קצת יותר בועתי, אבל אינסטגרם, טוויטר הם פלטפורמות מצוינות להסברה. יש שאלה, מה לגבי, אתה הזכרת את הקטע של לעבוד ביחד, יש לך הצעה איך ליצור פה כאלה שבטים? יש פה 230 אנשים בשיחה הזאת, איך אפשר לנצל את זה? אז קודם כל, כן, צריך להתארגן או בקבוצה. אני מכיר קבוצות של פייסבוק שנפגשות, אני מכיר קבוצות וואטסאפ שמוסיפים אנשים לקבוצת וואטסאפ ופשוט מחזיקים שתי קבוצות וואטסאפ, אחד למה לחזק והשני מה להחליש, פשוט משתפים לינקים, חזקו, תחלישו, ריפורט, וזה דרך טובה. יש גם כלים אוטומטיים, למישהו מכם שהוא, כולכם שמעתם על בוטים. בוטים הם היום, מלחמת הבוטים היא גדולה, אבל היא
היא לא עובדת בצורה שאתם חושבים. כולם חושבים שבוטים זה כל מיני אקאונטים אוטומטיים, זה בדרך כלל לא אקאונטים אוטומטיים, זה בדרך כלל אוטומציה של אקאונטים אנושיים. למה אני מתכוון? זה בן אדם אמיתי שנכנס ועושה לוגין ומתקין קרום אקסטנשן, מתקין משהו על הדפדפן שלו או שלה ונותן למישהו אחר שליטה על מה שהם עושים. זה נקרא קליק פארמס. אתה יכול בעצם, דרך אגב זה מאוד פופולרי במה שנקרא stay at home moms במיד אמריקה, מישהי באמריקה לא עובדת, רוצה לעשות הרבה מאוד כסף, היא עושה 100 אקאונטים, מתחילה לאסוף, לדבר על כל מיני דברים, ומתקינה את הטאבים האלה, ועכשיו יש 100 יוזרים, ובדרך כלל מקבלים משהו כמו $1 ליום על כל יוזר כזה. אז זה לא, הקליק פארמס הם לא על המלחמה, הם יותר על, אני רוצה שמישהו יחזק איזשהו מוצר שלי בטוויטר, אבל אפשר להשתמש באותה טכנולוגיה כדי לעשות ריפורטינג במסות. רק שנייה אחת, יש לי 2 שאלות על מה שאמרת. אחד זה על פוסט נגטיבי ולא ויראלי. אז השאלה הראשונה היא, מה זה מבחינתך ויראלי? זאת אומרת, מה מבחינתך להתעלם? כמותית, אני מתכוון. כמותית. זה שאלה אחת. והשאלה השנייה מתייחסת לדיגיטל דום. דיגיטל דום עושה עבודה יפה של ריפורטינג, אז האם זה במקום הריפורטינג של 3 נקודות וכן הלאה, או פשוט לתת את זה לדיגיטל דום ונמשיך הלאה? אז קודם כל, אני אתחיל באחרון ואז אני אחזור אחורה. גם וגם. לעשות ריפורט לוקח לא יותר מ10 שניות. ולשים בדיגיטל דום. פשוט זה הכי פשוט. טק, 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 טק. זה תהליך שהוא קצר, לא עולה כסף לעשות אותו. מה זה תוכן פופולרי? זה יחסי לכם. כי בעצם האלגוריתם, מה הוא מנסה? הוא מנסה, תחשוב שהוא עושה לך ארוחת טעימות. הוא שם לך קצת תוכן חדש, וקצת תוכן ישן, וקצת תוכן פופולרי, וקצת תוכן שהוא יודע שאתה אוהב סטייקים, אז הוא שם לך, אני מקווה שאתה לא צמחוני, אבל כאילו הוא שם לך, לי הוא שם כל מיני דברים של אוכל, וכל הדברים האלה. אז אם אתה מסתכל על פוסט ויחסית לשאר הדברים שלך הוא פופולרי, זה אומר הוא פופולרי. אם הוא חלש, הוא חלש. אני הייתי אומר שמתחת ל50 לייקים זה חלש. אוקיי? כחוק הסבר, זאת אומרת, גם אם אין לכם לייקים בכלל, אם אתם רואים פוסט שיש לו פחות מ50 לייקים, לא שווה, ריפורט ומוב און. אבל יכול להיות שהיום יש לו 50 לייקים ועוד יומיים כבר הוא יתחיל לצבור, אז אולי פספסנו. אני אגיד לך למה. כי התוכן צריך להיות, יש מה שנקרא freshness, כמה התוכן הוא טרי. תוכן שעוד יומיים יהיה לו 200, או שאת תראי אותו שוב פעם, או שהוא כבר לא מעניין שהוא קיבל את כל הלייקים האלה. כי תוכן שהוא לא טרי, בדרך כלל תכנים ברוב הפלטפורמות מחזיקים יום, יומיים, 3 ימים, זה לא כל כך מעניין עם התוכן. אם עכשיו את רואה אותו, תשפטי אותו בנקודה שאת רואה אותו. את רואה אותו והוא לא ויראלי, לא להתייחס אליו, כי שוב פעם, אם את תתייחסי אליו, ותתחילי לענות, הוא יהפוך להיות ויראלי. זה מאוד מאוד חשוב, תבינו, אם אתם עונים לכל, מישהו כותב stop killing our kids, ומראה תמונה של ילדים פצועים, וכל מה שאתם אומרים זה you liar, you liar, כל you liar כזה, גורם לפוסט הזה להיות יותר חזק. כל שקרן או דברים כאלה שבאים מהרגש, ואני מבין את זה, זה צורם לא לענות, אבל לענות גורם לזה שאתם מחזקים את המסר. זה לא אינטואיטיבי, אבל זה חשוב לדעת. ולעשות ריפורט יותר מפעם אחת. לא עוזר. לעשות ריפורט אחד, תודה רבה. ולחסום את המשתמש? שאלה טובה. האם לחסום את המשתמש? לשפיות הנפש יכול להיות שלחסום את המשתמש זה הדבר הנכון לעשות. להסברה יכול להיות שאת לא רוצה לחסום, אלא להמשיך לעשות ריפורטים לעוד פוסטים שהבן אדם הזה עושה. אז הייתי עושה שיפוט שם בנושא של כמה זה פוגע בנפש, לעומת כמה את מוכנה עוד לסבול מהתכנים האלה. ולעשות ריפורטים על פוסטים ישנים אין טעם, לפי מה שאתה אומר. נכון. פוסטים, אם זה פוסט... מה לגבי השטגס? השטגס מגדילים את הפופולריות של הפוסט? אני לא ראיתי, לא בצורה משמעותית. מה שהשטגס עושים, הם לפעמים גורמים, יש עמוד קטן שנקרא טרנדינג, שבו יש השטג שהוא סופר את הטרנדינג.
אבל אני אתן לכם סוד קטן, 97% מהאינטראקציות שאנשים עושים זה עם הפיד. רק 3% מהאנשים באמת נכנסים לעמוד הטרנדינג. אז זה לא כל כך מעניין מה שקורה בטרנדינג. רוב האינטראקציה זה מה שאנשים רואים front and center מולם בפיד. מה לגבי אנשים כמו ג'קסון אינקל שהם אחד הכי פופולריים כרגע בטוויטר, וזה מרגיש כאילו שאין מה לעשות ממש כדי להילחם בשקרים שהוא מפיץ? שוב, אני בן אדם טכנולוגי, אז אני מסתכל על תשובה הטכנולוגית שלי. אותו דבר בדיוק. זאת אומרת, אם יספיק אנשים יעשו ריפורט על תוכן, גם, דרך אגב, בטוויטר יש גם מה שנקרא community notes, שפוגע מאוד בידוענים, שזה בעצם אומר, אם תביא fact שאומר, זה אינפורמציה לא נכונה, זה misinformation, והשאלה? נרשמתי, אבל זה לא הוסיף אותי עדיין, כאילו, גם קראתי לאנשים להירשם, אבל זה עדיין כאילו אני בווייטינג ליסט. זה לוקח... זה עוד לא פתוח בישראל, ה-community notes. אני בארצות הברית. יש לי שאלה, האם עניין העלאת כמה פוסטים ביום? יש איזה עניין של האם זה בסדר או שזה הורס את האלגוריתם? כי הבנתי שזה פחות טוב לחשיפה. אז תלוי שוב פעם, זה קצת כמו שוקולד, תלוי במידתיות. אם תעשי, אני בדרך כלל מנסה לעשות לפחות פוסט אחד ביום, שאני חושב עליו הרבה. דרך אגב, אם תסתכלי על הטוויטר שלי ועל הפייסבוק שלי, אני עושה את זה כבר 15 שנה. כל יום אני יושב וחושב על איזשהו פוסט ושם אותו בכל הפלטפורמות. תעשי 3 פוסטים כאלה, אין שום בעיה. תעשי 1,000, תקבלי slap on the wrist ויגידו שאת ספאמרית. תעשי 10,000, יעיפו אותך מהפלטפורמה. ועוד שאלה, האם האלגוריתם, דיברת על האלגוריתם מבחינת האינגייג'מנט, אז האם יש הבדל בין האלגוריתם בלינקדאין, שם אני פעילה מאוד, לעומת כל השאר, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, כל מה שסיפרת הוא מתאים לכולם, או שזה... כל מה שסיפרתי מתאים לכולם, האימפלמנטציה היא שונה, ויש כל מיני דברים אחרים שהם מסתכלים עליהם. למשל, בטוויטר, למשל, אין בעיה נגד פורנוגרפיה רכה, בלינקדאין לא יעיפו אותך ישר, אוקיי? אז פשוט צריך להסתכל, כל אחד מהפלטפורמות האלה, ומשתמשת פחות או יותר באותם כלים, רק עם הדברים שהם עושים להם חשיבות, והדברים שהם עושים להם מורידים אותם, הם קצת שונים. ועוד שאלה אחרונה, האם זה עדיף, אני עם 37,000 עוקבים בלינקדאין, ואני עובדת על זה כמה שנים טובות, ואני שואלת, ואני במקסימום של 30,000 קונקשן, אז אני שואלת את עצמי, האם זה נכון לעלות כל יום פוסט? אני מעלה בהקשר של הביזנס שלי, אבל במקביל אני עושה עכשיו את המרכז הסברה, עזבתי קצת את הביזנס, ואני שואלת, האם זה נכון לעלות יום יום, או לעלות כל 3 פעמים, יום כן יום לא, כי האלגוריתם בעצם לוקח פה איזה 2-3 עד שהוא ממצא את הפוסט, ועוברים לפוסט הבא. זאת אומרת, מה כדאי יותר? אני חושב שקודם כל, הראשון שהייתי חושב זה לא על אלגוריתם, זה על הקהל שלך. מה מתאים להם? אם מתאים להם, זה בעצם תחשבי שהאלגוריתם הוא כמו מלצר טיפה שלא יודע מה טוב או לא טוב. הוא נותן את זה לאנשים, אם הם אוהבים את זה, הוא נותן את זה לעוד אנשים. אוקיי? אז אם הקהל שלך יהיה engaged עם תוכן יומי, אז האלגוריתם ייתן את זה ויעשה לך טוב. הוא בעצם מנסה לנבאות התנהגות, מה יקרה? אם אנשים יתחילו לעשות לך unfollow או hide או כל מיני דברים כאלה כתוצאה מפוסט יומי, אז הוא ייתן פחות ממך. אז הוא בעצם רוצה להתאים את התוכן לקהל. אז תביני את הקהל שלך ותראי איך הוא מתנהג ותעשי ניסויים בעצם בעצמך. ויופי שגידלת כזה אודיאנס בלינקדאין. תודה. על מה שאמרת עכשיו, בעצם אם יש חשבונות שאנחנו עושים עליהם ריפורט, הם לא יודעים האם האלגוריתם גם במקרים האלה
מזהה איזושהי פעילות, וסליחה על הכלב שלי, ופשוט חושף פחות את הפוסט הזה? כן, אני אוהב כלבים, אז אין לי בעיה עם כלבים. האלגוריתם, אחד מהפרמטרים, יש משהו כמו 1500 פרמטרים שהאלגוריתם מסתכל. אחד מהדברים שהאלגוריתם מסתכל זה what's the likelihood שמישהו יעשה ריפורט, ואם הוא רואה שהלייקליהוד הוא גבוה, הוא יקטין את החשיפה של הפוסט הזה. ככה שכל פוסט שאתם עושים עליו ריפורט, אם אתם עושים, כמובן כאילו גם חשוב לעשות ריפורט נכון וריפורט אמיתי. אם מישהו כותב save the kids ואתם עושים ריפורט על hateful speech, אז פשוט כאילו לא יתייחסו יותר מדי לריפורט שלכם הבא. אבל אם אתם עושים ריפורט... העניין הזה, יש חשבון שעושה ריפורטים באופן שוטף, אני מדברת בשם עצמי. אני מדווחת על הרבה מאוד חשבונות, על תגובות של אנשים שלא במקום כמובן. האם אני כחשבון חשופה למשהו, ידעו אותי משהו, אוקיי, סבבה, מעולה, תודה. אתה אמרת קודם, סליחה, אתה אמרת קודם שלהשטג אין ממש משמעות? אני אומר, השטג היה מאוד מאוד חזק לפני 5 שנים, זה היה דרך שטוויטר סדרה את הבעיה שהסרצ' שלה היה מאוד, החיפוש שלה היה נוראי, ואנשים השתמשו הרבה מאוד בהשטג כדי לעשות חיפוש. ברגע שטוויטר סדרה את החיפוש, היא פשוט הורידה קצת. אני לא אומר שהוא לא חשוב, אני אומר שהוא הרבה פחות חשוב מאשר מה שהיה פעם. אתן לך דוגמה, פעם אם היית מתחיל פוסט בטוויטר עם מישהו, אף אחד לא היה רואה את זה חוץ מהבן אדם שעשית לו אז מה היית עושה? היית מוסיף נקודה לפני, היית עושה נקודה שבט בשביל להגיע אליי, ואז זה מגיע לכולם. זה כבר לא הדרך. אז כאילו אתה יכול להתחיל את הפוסט שלך עם מישהו, אז כמה מהדברים הישנים עדיין אנשים משתמשים בהם. השטגס הוא חשוב, הוא לא הדבר הכי חשוב הייתי שם אותו הרבה יותר נמוך מאשר הסברה נכונה, שמישהו עושה קומנט עם מיליון השטגים על מה שאני כותב, אני לא רואה את זה כמשהו איכותי. אני מעדיף שתכתוב משהו איכותי שאתה חושב עליו, מאשר תוסיף מיליון השטגים. אוקיי. אני אשמח לשאלה. זה נכון? רגע, סליחה, לגבי השטגים, זה נכון גם לגבי אינסטגרם ופייסבוק, או שזה כאילו ספציפית לטוויטר מה שאתה אומר? תודה. אני אגיד, אנחנו בסופו של דבר אני מנסה לחשוב על מה טוב ליוזר, כי זה בסופו של האלגוריתם מנסה לנבוט מה יעשה יוזר סטנדרטי. אם את תשימי מיליון השטגים באינסטגרם, את לא תגרמי לי להיות יותר אינגייג' עם התוכן הזה. אני רק פשוט תרגיש שיש הרבה אנשים שעושים זבל קומנטים. אז שוב פעם, thoughtful comment עם משהו שאתם באמת כותבים ומתקשרים בצורה כאילו קשובה, יותר טוב, ואחרי זה תכתבי משהו קשוב ותוסיפי 3 השטגים בסוף או 4 השטגים בסוף, סבבה. אבל להתחיל במשהו שהוא טוב למשתמשים, משהו שהוא תבוני. אני אשמח לשאול לך עוד שאלה, אבל ניתן לבחורה השנייה בבא. רציתי רק לשאול, אמרת משהו על אינגייג'מנט, ואמרת אני רוצה להבין אם הבנתי נכון, אם אני יוצאת מהאפליקציה זה מסמן את הסרטון כלא איכותי, כמשהו שהוא לא מעניין, זאת אומרת יש ערך אם יש סרטון שמעצבן אותי לצאת מהאפליקציה לכמה זמן? כן, אבל זה שולי להסברה. כאילו למשל אם תעשי ריפורט, תעשי הרבה יותר ערך. מה שהוא רוצה לראות, יש מנגנון שנקרא אנטי-צ'רן, שזה לא כל כך לסגור את האפליקציה, זה יותר לעשות לוגין ולא לחזור כמה ימים. האלגוריתם מנסה לנחש מה יגרום לאנשים לעזוב לפלטפורמה, ומנסה לגרום לתוכן הזה לא להיות. אבל אם תעשי ריפורט, תקבלי כמעט את אותו ערך, בלי לצורך לעשות התנהגות שהיא קיצונית. אפשר לשאול שאלה? בטח, זה אנחנו פה. אוקיי. לגבי סרטוני זוועה, שאתה אומר לא לשתף, הצד השני משתף תמונות זוועתיות ממה שקורה בעזה, וזה נראה כאילו שזה מה שגורם לאנשים כן לראות
את הפוסטים. אין מקום להראות לאנשים מה באמת קרה פה בארץ? תשמעי, שוב פעם, אני איש טכנולוגיה, אני לא מומחה להסברה, אני מסביר מה האלגוריתם עושה. אני חושב שלא הייתי מסתכל על הצד השני כדוגמה ומופת. נתחיל בזה. אני חושב שאם אנחנו נהיה שיח, אם אני מסתכל על זה מקהל אמריקאי, ואני רוצה שהישראלים יהיו בשיח יותר תרבותי. כי הקהל האמריקאי הוא זה שתומך בנו, מגיב לשיח תרבותי. ואם אותה stay at home mom רואה תמונות של, בדיוק ראיתי עכשיו פוסט, מישהו שם בניו יורק, שם לוח מודעות שאומר, אל תדאגו, גם לילדים שלכם יורידו את הראש. אוקיי? שמו לוח מודעות בכניסה לניו יורק עם הדבר הזה. ומישהי כתבה, אני יותר לא עובר דרך הגשר הזה עם הילדים שלי. כי זה לא, אני לא רוצה שהם יהיו חשופים לתכנים האלה. אז יכול להיות שתנצחי את הקרב עם האנשים שמראים זוועות מהצד השני, אבל לא תנצחי את הקרב עם האנשים שחשוב להם, שמצביעים לממשלה, וחשוב להם ותומכים בישראל עם כסף, ועוזרים ומתקשרים לסנטור שלהם להגיד תתמוך בישראל. את צריכה לדעת את הקהל יעד שלך. אפשר לתת תודה. זה משהו אני מגיע מתוך עמל על הסברה שאנחנו עובדים כבר במשך השבועיים האחרונים, ואנחנו דנו בנושא הזה לא מעט, ו-one on one, ברגע שמפתחים שיח עם אדם ספציפי, אופליין, כן, אפשר וראוי אפילו להביא את הדברים האלה כדי לשים את הדברים שם בחוץ ולהראות, זה קרה. זה לא משהו, אנחנו לא מדברים כאן על השעה שכבר הוכחשה עשרות אלפי פעמים. אנחנו מדברים על משהו שקרה לפני שבועיים, הזוועות האלה קיימות, ויש לנו את ההוכחות. חמאס חלק איתנו את ההוכחות ומתגאה בהן. אחד על אחד, תעשו את זה, זה חשוב, הם צריכים לדעת. בסושיאל, באופן, אל תעשו את זה מכיוון שזה גם יוריד לכם את החשיפה. אנחנו רואים הרבה מאוד דיווחים על התכנים האלה שמגיעים גם מפייסבוק עצמה ומכל פלטפורמה. אנחנו רואים הרבה פוסטים שמוסרים בעקבות שיתוף של תכנים גרפיים. זה קשה לנו לא לחשוף את הזוועות האלה, אבל אנחנו חייבים לעשות את זה בצורה מאוד מאוד חכמה. וכן, כל הנושא של The West is Next והמלחמה שלנו מול חמאס וחמאס is ISIS, אלה הדוגמאות הכי חזקות שאנחנו צריכים לשים שם בחוץ, כדי להביא את כל התובנה שלנו לגבי המאבק הנוכחי שלנו, כלפי מי שלא נמצא כאן ולא מבין שהג'יהאד האסלאמי מגיע גם אליהם הביתה. זה הכל. חברים, אני רוצה רגע להדד את מה שאמיר קודם אמר. קוראים לי עידן, אני מהצוות הניהול של ההסברה כחול לבן. לגבי מחיקת פוסטים או דיווח על פוסטים, אתם יודעים ומכירים רובכם את הקבוצה מוחקים את הפוסטים, מוחקים את כל הפוסטים. מי שלא מכיר, מוזמן להצטרף. כמו שאמיר אמר, כוחנו טמון במספרים, יש בקבוצה הזאת מעל 2,500 איש כבר עכשיו, 3 קבוצות, וואטסאפ, מוזמנים להצטרף. אנחנו מפרסמים שם כל שעה פוסט שאנחנו רוצים לדווח עליו ביחד, אז אני ממליץ למי שלא מכיר את הקבוצות לחפש את זה. קוראים להם מוחקים להם פוסטים תחת הלינק שאורין שיתפה פה בדיון. אמיר, רציתי לשאול אותך שאלה לגבי בוטים פיקטיביים. אתה מכיר את ההתנהלות עם בוטים פיקטיביים שפועלים כדי להוריד פוסטים ואת ההשפעה שיש להם על פוסטים כאלה? כן, אני מכיר. הייתי באמצע השט סטורם שהיה הדיון על הבוטים עם אילון, ואני עדיין בבית משפט בנושא הזה איתו. הבנתי. אז אנחנו יודעים שזה משפיע, אבל מבחינת השפעה אנחנו יודעים אם זה משפיע או לא משפיע, כאילו כיום, אם אנחנו יודעים יש לזה השפעה מסוימת על הורדת פוסטים, או שזה, המערכות יודעות לנטרל את זה החוצה. לרוב, אם זה יוזר, קודם כל אם זה משתמש ב-API, 90% מהדברים האלה ייפלו. אחרי זה אם זה automated bots שהם לא, אין להם מספיק, מה שנקרא clout, מה שהאלגוריתם מסתכל עליו זה לראות האם זה, כמה הסיכוי שזה fake account. זאת אומרת אם זה account, הוא מסתכל האם יש תמונה אמיתית של פרופיל, האם יש followership, האם יש תוכן אורגני, הוא בעצם נותן ציון לאקאונט, האם לראות האם זה אקאונט אמיתי, ואז מתייחס לדבר הזה.
זאת אומרת, הרבה יותר טוב להחזיק הרבה אנשים שיש להם תכנים אמיתיים וטובים, שהם יעשו את הריפורטינג מאשר בוטים. בדרך אגב, קרום אוטומיישן עובד, זאת אומרת אני מוכן לשים קרום אוטומיישן ולהתקין ולעשות שכל אחד שיעשה אוטומטיק ריפורט, וזה דרך הרבה יותר טובה מאשר בוטים בוטים טהורים מה שנקרא. יש לנו רף שאפשר להשתמש בו, שאתה ממליץ עליו? אני עובד עם קירה, גם כן ישראלית שעוסקת ב-AI שבונה עכשיו, אז כנראה בשבוע הקרוב יהיה כזה. תודה. אני רוצה לחדד איזה משהו שהתחלתי להגיד קודם, אני רוצה כאילו עוד פעם, הקטע הזה של ממה שאני רואה, אני בטוויטר, אוקיי? ואני רואה שיש הרבה ישראלים שהתחילו טוויטר לא מזמן, ויש להם חשבונות מאוד קטנים. ובסדר, אפשר לתמוך בחשבונות הגדולים וכל אלה שעושים פרופילים ויראליים, אבל אני חושב שכאילו גם יכול לעזור אם אנחנו בתור קבוצה נתחיל לעשות לייקים אחד לשני ועל הפוסטים שאנחנו מפרסמים, לעשות לייקים, תגובות, כל מה שאתה אמרת, כאילו לעשות פלואים אחד על השני, זה כבר מיד מחזק את החשבון. לגמרי. אוקיי, אז אני רוצה להגיד שאני מוכן לקחת על עצמי, לפתוח קבוצה, להתחיל לארגן אנשים שהם כאילו יעשו את החיבורים האלה ביניהם, פשוט תיצרו איתי קשר בפייסבוק, חזי הרשקוביץ' או כאילו, תיצרו איתי קשר בפייסבוק ונראה איך מקדמים את זה. דרך אגב, חזי תסתכל בלינק ששיתפנו, יש שם קבוצה כזאת. יש גם קבוצות, זה משהו לחזק את מה שחזי אמר, יש קבוצות בתוך טוויטר שהן כבר של ישראלים, יש פידטק, יש כל מיני קבוצות שאתם יכולים, ויש אנשים שמה שעושים follow these accounts, זאת אומרת יש מישהי שנקראת under maintenance שהיא מאוד חזקה בפידטק, בפידטק שכאילו כל החבר'ה הטכנולוגיים, והיא פשוט אמרה כולם תסתכלו על מה שאמיר עושה, תעשו לו ריטוויט. אז לגייס עוד קבוצות בתוך הקהילה זה עוד דרך טובה להשיג חיזוק של התוכן שלכם. אני חשבתי על זה ברמה של באמת פייסבוק, שאני בעיקר בפייסבוק, כמו שאמרתי, אני קצת באינסטגרם, אבל בעיקר אני כותבת בפייסבוק, וכתבתי את זה מקודם, אז חזי באמת אחר כך אולי בקבוצה שלנו בוואטסאפ, מי שרוצה שהפוסטים שלו יעלו, אני מכירה לא מעט אנשים אמריקאים, גרנו בארצות הברית כמה שנים, יש לי גם קהל לא יהודי, ולמשל הבוקר כתבתי איזה פוסט שפונה אליהם, לקהל לא יהודי, אני לא מצליחה לייצר לייקים, אז אני אשמח שתעשו לי לייק. חלק מהדברים אז תצאי איתי קשר בפייסבוק ובוא נתחיל לארגן את זה, בסדר? בסדר, מעולה, אני אשמח, תודה. טוב, אני חייב לצאת. אפשר עוד שאלה קטנה? בטח. תודה רבה. איך אתה חושב שעובר בקהל אמריקאי ההשוואות לשואה? I'm joined now by Musab Hassan Youssef. He's the author of Son of Hamas. מישהו הפעיל עכשיו וידאו. אני חושב שהשוואות לשואה צריך להשתמש במשורה. עם כל מסר צריך להשתמש, כל מסר קשה צריך להשתמש במשורה. כי למה? כי זה גורם לאנשים לאבד רגישות. אז אני אומר, אפשר להשתמש בזה, אבל עדיף לספר סיפור שהוא יותר relatable. זאת אומרת, אם אני אומר, הילדים שלנו נחטפו כמו בשואה, או אני אומר, תחשבו על הילד שלכם ומה אתם הייתם עושים אם היו חוטפים אותו. הסיפור השני הוא הרבה יותר relatable, הרבה יותר מחובר, הרבה יותר אישי. שואה זה משהו שקרה לפני הרבה זמן, כאילו, ליהודים זה יעבוד כנראה טוב, לנוצרים זה יעבוד קצת פחות טוב, לגרמנים זה יעבוד יותר טוב, לאמריקאים זה יעבוד קצת פחות טוב. אז צריך להבין מי הקהל שאת מכוונת אליו, אבל לא הייתי משתמש בזה יותר מדי. ואולי שאלת המשך בהקשר הזה, תודה רבה. הרבה פעמים ישראלים נעים ככה בין הצד הקורבני תראו מה עשו לנו לבין הצד תראו מה אנחנו נעשה להם, זאת אומרת היותר חזק. ספציפית לקהל אמריקאי, מה אתה מרגיש? להם לא עובד טוב. לא ברמה אגרסיבית, רציתי רק להמחיש את ההבדל, אלא במובן של עכשיו יש לנו צבא, אנחנו נגן על עצמנו, זכותנו להגן על עצמנו, לעומת תראו מה עשו לנו, זאת אומרת בין הקצוות האלה איפה... הנקודה שאני בחרתי, ויכול להיות שאני לא בחרתי נכון, אבל בינתיים אני מוצא את זה אפקטיבי, זה שוב פעם פוזיטיבי, אני אומר, אני רוצה שלום,
כדי ששלום יקרה, תשחררו את החטופים שלנו ותפרקו את החמאס. ואז בעצם זה משהו שהוא גורם לאמריקאים לפחות להבין, כאילו אם זה יקרה, זה יקרה. זה נשמע לי כמו דרישה מאוד מאוד סבירה, ולכן אני מצדד עם אמיר. זאת אומרת, אני לא אומר אני נגד שלום, אני נגד ceasefire, אני מסביר מה צריך לקרות כדי שיהיה יותר טוב. וזה אני חושב עובד מאוד טוב עם האמריקאים, כי האמריקאים הרבה פעמים עובדים על what can we do to make this better, או מה זה. עכשיו אפשר לשאול, יש גם עוד אסטרטגיה שנקראת FUD, Fear, Uncertainty and Doubt. זאת אומרת, מה אני יכול לגרום, כאילו, מה יקרה אם זה יקרה בבית שלכם, אוקיי? יש כל מיני אסטרטגיות הסברה, שוב פעם מאוד מאוד תלוי גם בקול שלכם, וגם בקהל יעד שמכוונים עליו. תודה. שאלה בנוגע לריפורטים, אם עדיף לעשות ריפורט לפוסט עצמו, או גם לאקאונט, או שניהם? עדיף להתחיל בפוסט עצמו, ואתה יכול גם לעשות לאקאונט. שוב פעם, אין כאן מניעה, אתה לא תקבל פנלטי על לעשות ריפורטים אמיתיים, בהרבה. זה לא, אני לא ראיתי שום מקום שבו מקבלים פנלטי על הדבר הזה. גם אני חושב שאסור להם. יש חוק שנקרא, הסיבה שכל הפלטפורמות האלה עובדות, דרך אגב, ככה, יש חוק שנקרא Safe Harbor, שאומר שאם מישהו מוציא תוכן נאו-נאצי בטוויטר, אי אפשר לתבוע את טוויטר על התוכן הזה. וטוויטר מחויבת להוסיף אמצעים שנותנים לאנשים לדווח על תכנים לא חוקיים. וזה מגן על טוויטר מ-liability, מהיכולת להתבע על התכנים האלה. אוקיי? אז זה חוק בארצות הברית שנקרא Safe Harbor, והוא מגן ומחייב את כל הפלטפורמות לנהוג בצורה הזאת של הריפורטינג. הם לא יכולים לקנוס אתכם על ריפורטים אמיתיים. שאלה אחרונה, לגבי גודל הקבוצות, מה לדעתך גודל מינימלי, שנבין את הסדרי גודל? קבוצה של אנשים שמתפגשים? כן, שמרטבטים אחד לשני וכותבים הערות וכל זה. גודל מינימלי הוא 2. אל תעשי ריטוויט וקומנט על תוכן שלך. לא, כל דבר יותר טוב מאחד. וכל המוסיף מועיל. יש לי שאלה לגבי אנשים שחוסמים את האפשרות להגיב. קודם כל תודה רבה לך על הזמן ועל המסרים, אני מזדהה איתם. אנשים שחוסמים את הפוסט מלהגיב, מה אתה אומר לגבי זה? קודם כל זה נותן להם פחות חשיפה. זה טוב או לא טוב לפוסט? נכון, אבל זה טוב או לא טוב? אין לזה מניעה? אין לזה מניעה, אבל זה גורם לזה שהפוסט יהיה לו פחות אינגייג'מנט. וזה אומר שהאלגוריתם פחות יציף אותו. אוקיי. יש לי שאלה לגבי עסקים. התחילו, אני פה בקליפורניה, בסיליקון ואלי. אני שמה לב שהתחילו עכשיו גם מתקפה על עסקים ישראלים, בין אם זה פייסבוק, אינסטגרם, even יאלפ. הם התחילו לשים כל מיני comments שבעצם מזיקים לעסקים ישראלים, ורציתי לדעת אולי יש איזשהו משהו שאנחנו יכולים לעשות או להתאגד יחד, כי זה בעצם ממש ממש harmful לפרנסה. אז קודם כל זה מאוד עצוב, אבל זה נכון. אפשר להתאגד, זה פחות עניין של סושיאל ויותר עניין של לעזור לעסקים ישראלים, להתחיל לתת להם יותר 5-star reports ולהסביר להם שיש להם יכולת to dispute, זאת אומרת they can dispute את הפוסט. גם ב-Airbnb וגם במקומות אחרים אתה יכול בעצם לבקש להוריד את הפוסט השלילי. אפשר גם לחסום את זה באופן זמני, במידה ויש מתקפה, יכולים לחסום את זה באופן זמני על ידי בקשה מאותה חברה. יש לי שאלה קטנה, קודם כל רציתי להגיד תודה, קוראים לי יפעת, אני גם מאמריקה, מפלורידה פה, ואני גם נלחמת בכל זה, ואני מצטרפת, אני חושבת קראו לה יערית, מה שהיא אמרה לגבי הביזנסס. עכשיו יש לי הרבה ביזנסס, יש לי מלא אינסטגרם שונים,
ויש לי אקאונט פרסונל בפייסבוק, וגם יש לי את הביזנס סייד בפייסבוק. עכשיו, מה שקורה זה, שמתי לב כי אני הרבה פעמים עושה פוסטים מהפרסונל, לא מעבירה את זה לביזנס, ואני חסם, כאילו, אני הרבה פעמים גם בפרייבסי כתבתי only me, כי לא רציתי שאנשים שעושים על הריפורט יפגעו בעסקים שלי, אבל לאחרונה שמתי לב היה לי פלאגס על הרבה מהאינסטגרמים שלי שקשורים לעסקים, וגם בפייסבוק. רציתי לדעת איזה דרכים אני יכולה למנוע את זה, ומה אני יכולה לעשות לגבי זה, שזה לא יפגע בעסקים. זו שאלה טובה. אנחנו במלחמה, יהיה דברים כאלה, ואנשים יגררו את התוכן ונסו לפגוע בעסקים ישראלים. דרך אגב, גם בכיוון ההפוך, היה הסברה פה בטקסס של ארגון פלסטיני שרצה לעשות מפגש פלסטיני, והוא עבר מהילטון למלון אחר, כי אנחנו פשוט התקשרנו והסברנו שאנחנו לא נהיה יותר לקוחות של המלונות האלה אם הם יערכו את ההסברה לטובת החמאס. אז כאילו זה הולך די לשני הכיוונים. יש דרכים לעשות את זה, הן לא טובות, זאת אומרת, את יכולה לייצר אקאונט שהוא מנותק מהדבר הזה, את יכולה למנוע, לא לעשות פוסטים או תכנים בביזנס שלך בדבר הזה, אבל זה סיכון שלוקחים. ואולי שווה לקרוא פלטפורמות אחרות שהן לא קשורות לביזנס שלך כדי לעשות שם את ההסברה. או לתרום מצפה שלך. אבל זהו, שלא עשיתי את זה בביזנס שלי, עשיתי בפרופיל שלי, של השם שלי. אבל הוא מחובר כנראה. אני יודעת שהוא מחובר, אז איך יש לי אפשרות, כאילו אני פתחתי עוד אינסטגרם שונה עכשיו, שזה לא קשור לביזנס, מה אתה ממליץ הכי טוב לעשות, כאילו, שאני יכולה נגיד לעשות, כי בדרך כלל מה שאני עושה, אני מפרסמת באינסטגרם, וזה עובר לפייסבוק אחר שלי. פתחתי עוד פייסבוק, עם שם אחר לגמרי, לא קשור לכלום, משהו מאוד פוזיטיב, כאילו, bring them back, כי אני יודעת שהאמריקאים פה אוהבים, נורא קשורים לילדים שלהם, אמושן על הילדים ועל האמא ועל דברים כאלה זה ממש חשוב. אז רציתי לדעת איך אני יכולה לעשות את זה בצורה שלא ישייכו אותי לשם שלי, הפרסונל שלי. פשוט לפתוח עוד אקאונט. זה מה שעשיתי, פתחתי. אני יש לי ביזנס בישראל, אני לוקח את הסיכון, ואני עוקבים אחריי, ואני מוכרת בתחום שלי, ואני הפסקתי לעלות תכנים בביזנס שלי מאז המלחמה, והתחייבתי גם עד סוף המלחמה לעלות תכנים רק בתחום הזה, ואת התכנים העסקיים אני אשלח ברשימת תפוצה בתכנים אחרים. אני לוקחת את הסיכון פה, ואיזה ישראלי לא יוצא לעשות איתי ביזנס, בגלל שאני החלטתי לתרום למרכז ההסברה בישראל. אז בישראל אולי זה יותר קל, בגלל שאת בארצות הברית, אז אני אומרת אולי בפן העסקי הייתי עושה באמת בנפרד, כי את נמצאת לא עשיתי בנפרד, אני לא חיברתי את זה אליי, אבל את צריכה להבין שאנשים שהם יודעים איך להיכנס לדברים, הם יודעים מי את ומה את, יש מלא דרכים למצוא אותך, גם אם אני עשיתי בסטינג only me, עדיין אנשים מגיעים אלייך איכשהו, כי באמריקה אם את שמה את השם הפרטי של בן אדם, הרבה פעמים זה public record, הם יכולים לדעת עלייך הרבה דברים. קודם כל נכון, שאילון עשה טוויט עם השם שלי בטוויטר, פתאום כל הטלפון שלי התמלא בשיחות מכל העיתונאים בעולם. נכון. אבל כמו ששרק אומר, that's a risk I'm willing to take. זה חיילים שלנו עם קסדות וזה רצים בשטחים, אז אני מוכן שיפגל קצת העסק בשביל לעשות הסברה נכונה. כדאי באמת לא לכתוב נגיד מספר טלפון ישראלי, או כאילו בפרופיל, אצלי זה גם כן חלק מהמידע הוא רק only me, אבל פתאום חשבתי אולי נגיד טלפון זה לא רעיון טוב לשים, אם מישהו פתאום משתלט לי על הפרופיל. אני הסרתי בכל מקום, חוץ מהאתר הסרתי טלפונים, עשיתי שינוי קצת. בטלפונים, לא אימיילים, איפה שצריך, בעיקר באתר, אבל או דרך לינקדאין, פייסבוק מורידה, זאת אומרת, עשיתי קצת שינויים. זה מלחמה כמו שאני עושה את ההרצאה הזאת פה, אני בטוח שיש הרצאה אחרת על הצד השני גם כן. בהיבט של המיתוג, צריך פה, זה קטע, חשבתי על זה, ידעתי מה לעשות, אבל החלטתי שאני הולכת על זה עם הכל יהיה בסדר אחר כך. אני 6 חודשים לא הייתי בטוויטר, ועכשיו חזרתי כמו המאפיה, משכה אותי חזרה לחזור חזרה לתוך הדבר הזה.
יש לי שאלה, סליחה, אני לא יודעת... בעיה רק יש לי עוד 5 דקות ואז אני חייב לעבור. אוקיי, אני לא יודעת, קודם כל תודה שאתה עושה את זה, אבל לא יודעת אם אני פספסתי את זה. אני יודעת שלפוסטים שלהם לא מגיבים ורק מדווחים וכולי. זה אם יש להם following קטן כזה. מה אם מישהו כמו גרטה תונברג שעשתה מה שהיא עשתה? אנחנו מגיבים לזה או לא מגיבים? אני יודעת שאני מדווחת, אבל אני לא יודעת כי היא כבר יש לה את הקהל שלה הענקית הזאת, אז זה אני לא יודעת מה אני עושה בדיוק, אם הוא מישהו עם מיליונים followers, מה אני עושה? זה אני לא יודעת מה לעשות. היה את זה בפרזנטציה ואנחנו, we will share that, אנחנו נשתף את הפרזנטציה, אבל בקצרה, תעני בצורה שהיא thoughtful. זאת אומרת, תעני בצורה, אני כתבתי לגרטה, גרטה, הרבה מאוד אנשים מסתכלים עלייך, את מוסרת מסרים מאוד מאוד חיוביים בדרך כלל, כאן פספסת בגדול ולא לא מייצג את הצדדים כמו שצריך, וזה קיבל זה, ואחרי זה עשיתי פוסט, יש מה שנקרא סאב-טוויטינג, שזה לתת איזשהו קומנט, שהוא רומז ברמיזה שאנשים קצת מטומטמים. כתבתי שהרבה אנשים עם good intentions do very stupid hateful posts without doing all the research. וזה קיבל אפילו יותר, זה כאילו, ואנשים מחברים, זה כאילו גם קריצה לאנשים שחיים בתוך טוויטר, הם מבינים שאנשים קצת מתלהמים, ועושים לזה גם כן פוסט מפני עצמו. הבנתי, אוקיי. טוב. תודה רבה. תודה לך. מעניין ולמדנו. תודה רבה. תודה רבה. מקסים. יישר כוח. תודה רבה. המון תודה. תודה. תודה ובהצלחה לכולם. תודה רבה. תודה אמיר, המון בהצלחה. תודה רבה.